האם החוק הזה באמת מפלה אותם לרעה ולא עומד בסטנדרטים המקובלים של מדינות דמוקרטיות? שלום ליונתן יעקובוביץ'. שלום, בוקר טוב. אתה עומד בראשות המרכז למדיניות הגירה ישראלית, יש לך ניסיון רב בתחומים האלה של הגירה, של איחוד משפחות, בדרך כלל בנושא של המסתננים שחיים באזור תל אביב ובשאר הארץ, אבל גם על הנושא הזה של כן או לא איחוד משפחות של ערבים ישראלים ופלסטינים, גם אותו אתה בדקת, ומעניין אותי לשמוע את חוות דעתך בנושא הזה. האם החוק הזה באמת מפלה לרעה ערבים אזרחים ישראל, סליחה, תושבים, אזרחים ערבים ישראלים? כן, אז חשוב להבהיר קודם כל שהחוק הזה לא נוגע לערבים או תושבים, לאזרחים או תושבים ערבים ישראלים. הוא אפילו לא מזכיר אותם. החוק הזה פשוט אומר שלא ניתן או שמטיל הגבלות על איחוד משפחות ממדינות אויב ומשטחי יהודה ושומרון ועזה. החוק הזה תקף באותה מידה גם לאזרח יהודי וגם לאזרח ערבי. אם אזרח יהודי ירצה להתחתן מאישה מרמל, לדוגמה, אז גם הוא לא יוכל. מנגד, אם אזרח ערבי ירצה להתחתן עם אישה שאיננה, בת זוג שאיננה מהאזורים האלה או מיהודה ושומרון, לדוגמה, אם הוא ירצה להתחתן עם אישה מהפיליפינים או מאוקראינה, או אפילו מירדן, וזה קורה במספרים לא מבוטלים, אז אין שום הגבלה, ולכן החוק הזה בכלל לא מפלה בין האזרחים, אלא מגביל מי הם האזרחים הזרים שיכולים לקבל מעמד בישראל, וזה בוודאי זכותה של ישראל לעשות את זה. אז לפני שנגיע לזכויות, אבל ציינת קודם שמדובר לא רק על הרשות הפלסטינית, אלא לצורך הדיון, אם הבנתי נכון, בעצם על כל מדינת אויב. זאת אומרת, אם אזרח ישראלי, ערבי ויהודי כאחד, ימצא בת זוג עיראקית וירצה להתחתן איתה ולהביא אותה לארץ, הוא לא יכול. נכון, אם אזרח יהודי או ערבי, ללא הבדל, ירצו להביא בן או בת זוג מלבנון או מצוריה או מאיראן, הם לא יוכלו, וכנ"ל מיהודה ושומרון. אבל הצדקה לכך נכתבה בדם. במשך השנים כ-50 פלסטינים שקיבלו מעמד במסגרת איחוד משפחות היו מעורבים בפיגועי טרור, חלקם קשים מאוד. אגב, גם בשנים האחרונות, בכל גל הדקירות, גם אז היו מעורבים, הייתה מעורבות של אנשים שקיבלו מעמד במסגרת איחוד משפחות, ולכן ההצדקה היא כמובן בעיקר ביטחונית. כמו שאמרתי, היא לא מפלה, אבל גם צריך לומר שיש חריגה, גם אם מסתכלים על היקף הבקשות לאיחוד משפחות, גם היום, עם כל ההגבלות, לדוגמה, ערביי מזרח ירושלים מבקשים איחוד משפחות בשיעור גדול פי 4 מאשר שאר אזרחי ישראלי, מאשר גודלם באוכלוסייה. מה שמצביע על כך, שבניגוד למה שנסים תאר לנו, אין פה לפחות בכל המקרים איזשהו אירוע של אהבה ממבט ראשון, של בן אדם שרוצה להתחתן עם בחירת ליבו במדינת ישראל מונעת. כלומר, לדעתך יש כאן איזשהו מאמץ, אני לא יודע, לאומי, ערבי פלסטיני, בכוונה להקים משפחות משני צדי הקו הירוק? יכול להיות שיש פה גם בחלק מהמקרים גם מאפיין לאומי, אבל ההסבר הוא הרבה יותר פשוט. ברוב המקרים התמריץ הוא כלכלי, לשדרג את איכות החיים. אבל מדינת ישראל כתופעה רחבה וכללית, בוודאי כשהיא לא מתרגטת אזרח מסוים, כמו שאמרנו, לא מפלה. אבל אם אנחנו מסתכלים על תופעה באופן רחב, ומאות אחוזים יותר מבקשים, ערבי מזרח ירושלים מבקשים להתאחד מאשר כל אזרח ישראלי, וגם אזרחים ישראלים מתאחדים עם זרים כל הזמן. אז יש פה תופעה שהיא מונעת מדברים שהם בלשון המתה, לא תמיד רק אהבה ורצון בזוגיות. אמרת קודם שיש להם מעורבות, יונתן יעקובוביץ', אמרת קודם שיש להם מעורבות גבוהה לאותם מבקשי בקשות בפיגועים. לפחות את אחמד טיבי, שמעתי השבוע אומר להפך, אין להם שום מעורבות יותר בפיגועים מאשר אזרחים ישראלים, ערבים ישראלים שנולדו וגדלו כאן. אני לא מכיר את ההשוואה הספציפית הזאת, אני בספק אם היא נכונה, אבל בכל מקרה, אם יש בעיה מסוימת קיימת, זה בוודאי לא מצדיק להחמיר אותה. ועובדתית, מאז האינטיפאדה השנייה, כ-50 היו מעורבים בפיגועים, כולל פיגועי התאבדות,
ולכן בוודאי שאין הצדקה לייצר בעיה חמורה עוד יותר ממה שקיימת. וצריך לומר גם עוד עניין, מעבר לביטחוני, לאומני וכלכלי, יש גם תופעות מאוד שליליות שחלק מהתופעה הזאת היא כוללת פוליגמיה, בעיקר בפזורה הבדואית, שאנשים מתחתנים לפעמים 2, 3 ו-4 נשים מדרום הר חברון ואפילו מעזה, אז יש כאן גם פגיעה בזכויות נשים. במקרים מסוימים אפילו אפשר לומר שיש כאן משהו שיכול אולי להזכיר סחר בבני אדם. וכתופעה רחבה, בוודאי ובוודאי שלא רק זכותה של המדינה להיאבק בדברים האלה, אלא חובתה. במיוחד שהתופעה כל כך רחבה וחריגה במספרים ובאחוזים. שאלה אחרונה, יונתן יעקובוביץ', על פי הפרמטרים המקובלים במדינות המערב, חוק הזה כפי שישראל כבר מקיימת כמעט 20 שנה, לגיטימי, מקובל, גם שם יש דברים כאלה? זה יחסית נדיר, תקופת טראמפ הייתה הגבלה מסוימת על הגירה של אנשים ממדינות מסוימות, זה לא דבר מאוד נפוץ, אבל גם מדינת ישראל נמצאת בשכונה לא שגרתית, והאתגרים שניצבים מולה הם גם לא שגרתיים, והיא נאלצת להתמודד עם זה תקופות הרבה יותר ארוכות, ואני חושב שגם במדינות המערב יש תופעות של בעיות של ביטחון שהולכות ומתפתחות, ואולי גם הם יתחילו לאמץ את הגישה שלנו, כי עד היום הם לא נאלצו להתמודד עם הדילמות האלה. אבל אם מסתכלים על זה אובייקטיבית, כל עוד אין אפליה בין אזרח לאזרח, וכל עוד יש הצדקה גם ביטחונית, גם כלכלית, וגם אנושית כדי למנוע תופעות פסולות כמו פוליגמיה, אז בוודאי שהחוק הזה מוצדק בכל קנה מידה, בהינתן לאתגרים שיש לישראל, שהם ייחודיים. יונתן יעקובוביץ', ראש המרכז למדיניות הגירה ישראלית, תודה רבה. תודה רבה ויום טוב. אנחנו יוצאים לג'ינגלים.